כשאתם פתאום סתם הולכים לשדה, ליער, לכל מקום שמרגיע, סתם בשביל להירגע, תמצא את עצמך לנסות להבין מי אתה, להבין למה, להבין איך. בהתחלה אתה פשוט תלך, לא תעשה כלום עם עצמך, ואז פתאום תבוא, תצא טיפה מהאזור הנוחות שלך, תתחיל להתאמן, להתאמץ, באמת כדי להוכיח לעצמך שאתה מסוגל. שם אתה מתחיל להשתפר. פשוט תשב, תדבר עם הקדוש ברוך הוא בין כל הצמחים ותאמר לו תודה ותודה, ואז גם תתחיל לבוא ולבקש בקשות. החיים לא קלים, אתה תחפש את עצמך כמה פעם, תלך, ובסוף אתה תבין שזה תלוי לך. יש לך את הבחירה החופשית להצליח או לא, לעזור או לא, להיות בן אדם או לא. ומתי שאתה תגלה ותבין מי אתה תהיה שמח, ואתה פשוט תרוץ. אבל מה זה תרוץ? ממש תרוץ את החיים שלך לעבר העתיד הטוב, כי העולם קשה אבל העולם טוב. אז יאללה, שנזכה, עם ישראל חי.